אוקיי, גל, אז בוא נתחיל. אני רק מיידע שאנחנו פשוט מקליטים את הסשן הזה כדי שאנחנו נוכל אחר כך לשתף לינק, ומי שלא הגיע יוכל לראות את זה אחר כך, זה גם יהיה אצלנו ביוטיוב. אה, אז ככה בקצרה על השיחה שאנחנו הולכים לעשות היום. גם דיברתי עם גל לפני כן, אמרנו שאנחנו נעשה את זה קצת יותר פתוח, אז אם יש שאלות בסוף אנחנו יותר מנשמח לענות, שוב, מהידע שלנו ומהדרך שבה אנחנו ניגשים לבעיה הזאת. את המארגנים של יזמות 360, AI 360 בעצם פגשנו בכנס של דל לפני איזה חודש, וחשבנו שיכול להיות נחמד אם אנחנו נעשה איזושהי וורקשופ מהסוג הזה, ואם זה משהו שמצא חן בעיניכם אפשר לעשות עוד. מבלי יותר מדי בלבולי מוח, אני דן, יחד איתי נמצא גל שובלי. גיא הוא AI Engineer בפלקור DB, ובעצם בפלקור DB אנחנו מפתחים גרף דאטאבייס. זה משהו שאנחנו נסביר בקצרה מה זה בעצם, למי שלא מכיר את הקונספט ואולי לא עבד עם מאגרי מידע מהסוג הזה. ויש לנו איזושהי אג'נדה שהיינו רוצים לנסות לגעת בכמה נושאים היום, אבל כמובן הכי חשוב לנו להראות את מה שבנינו ולהסביר איך הוא עובד, ובעצם את היישום שלנו לחלק מהקונספטים שאנחנו בעצם נפתח בהם. אז כמו שאמרתי, בעצם מהו גרף דאטאבייס, מה זה רג, איך נראית ה- איך נראה המימוש שלנו לרג באמצעות גרף, ודמו של מוצר שבנינו שנקרא Query Weaver, שזה בסופו של דבר Text to SQL. אז גל, אני בעצם מעביר אליך מה שנקרא את השרביט, ובסשן הזה כן פתחתי את ה-Q&A, אז אם יש מישהו שאלה, פשוט שימו את זה ב-Q&A ואנחנו נגיע לזה כשגל בעצם יסיים. אוקיי, קצת רגע על עצמי, תעביר לשקופית של מספר 3. טוב, אז כמו שדן אמר, תודה רבה דן, ונעים מאוד לכולם. אני גל, אני מפתח AI בפלקור DB. קצת על עצמי, למדתי תואר ראשון בהנדסה ביו-רפואית בבן גוריון, ותואר שני בהנדסת חשמל. התעסקתי קצת באלגוריתמים. התזה שלי מתעסקת ב-LLMים, ובשנה וחצי האחרונות אני עובד בפלקור DB בתור מפתח AI. בעצם רוב העבודה שלי היא לבנות אפליקציות שמשלבות LLMים ומשתמשות בגרף דאטאבייס. אנחנו ניגע בזה קצת בסשן הזה, אה, ונראה מה הכוח העיקרי של גרף בעצם מאחורי הקלעים, כשהוא עומד מאחורי הקלעים עם LLM. תרגישו חופשי לשאול שאלות, יהיה בסוף זמן לשאלות, כאילו לכל אחד מהשאלות. אני לוקח בחשבון שיש איזשהו רקע, אתם מכירים קצת, אבל אני מקווה שלאלה שיש פערים אני אוכל לענות עליהם בסוף. אז בואו נעבור לשקופית הבאה. קצת על גרף, בעצם בטח יצא לכם קצת להתעסק עם כל מיני סוגים שונים של מאגרי מידע, ויכול להיות שחלקכם נגע קצת בדאטאבייס מסוג גרף. בעצם גרף הוא מבנה נתונים שאפשר לשמור במידע עם צמתים וקשתות. בעצם יש לנו צמתים כמו דאטאבייס ואפליקיישן, וביניהם יש קשת, למשל connect to, אבל אנחנו יכולים להרכיב את זה להרכיב את המידע שלנו בצורה דינמית עם איזשהו קונטקסט בין נקודות מידע. בעצם אם נעבור לשקופית אחת אחרי זה, אה, יש לנו איזשהו טריפלץ, יש לנו נקודה אחת או צומת אחת, יש לנו צומת שנייה, וביניהם יש לנו איזושהי קשת, קונקט, או הקשר בין שני הנקודות. ככה אנחנו יכולים להרכיב אולי גרף יותר רחב שיש לו עוד צמתים ועוד צמתים וקשרים, ואנחנו יכולים לטייל בו ולעבור בין נקודות מעניינות ולהוציא אותם אה, בשלב הבא כדי לקבל אינסייטים מעניינים. אה, מה אנחנו בתור פלקו, בתור בגרף דאטאבייס עושים? אז אנחנו נותנים כלים לחברות וליוזרים לשמור את המידע שלהם בצורה הזאת, ותעבור לשקופית הבאה, בעצם גם להוסיף מטה דאטה. בעצם כל צומת יכולה להכיל גם properties. בעצם אנחנו יכולים לשמור איזה שם, איזה סוג, version, או איזה properties שעולה על רוחכם, ובככה אנחנו יכולים להפוך את הגרף לבעצם knowledge graph. knowledge graph בעצם
הוא גרף שמכיל מידע ומייצג את הדאטה אה, עם knowledge, אה, לעומת גרף שמכיל רק צמתים בקשתות. אה, אם נתייחס רגע לשקופית שאנחנו רואים, אז בעצם יש לנו properties שמאפיינים את הצומת, נגיד צומת דאטאבייס, ויש לנו גם properties על הקשת, בעצם מתי הקשת נוצרה, אולי איזשהי תהליך זיהוי, איך אנחנו מצפינים אותה, וכל מיני מידע, מסוגים שונים של מידע שאנחנו יכולים להשתמש בהם בהמשך, ואנחנו רוצים לשמור בדאטאבייס שלנו. אה, אוקיי, אז אחרי שהבנו בעצם פחות או יותר את היסודות על גרף, ומה זה גרף דאטאבייס, ואיך נראה knowledge graph, בואו נדבר רגע על RAG, אוקיי? Retrieval Augmented Generation, זה טכניקה שקיימת היום, אתם יכולים לנסות ב-ChatGPT ולראות את זה בלייב, שבה אתם שואלים שאלה, המודל או המערכת לוקחת את השאלה שלכם, מוציאה מידע רלוונטי מהדאטאבייס, ומשתמשת במידע הזה בתור אוגמנטציות עם השאלה שלכם כדי לענות לכם תשובה רלוונטית יותר לשאלה שלכם. בעצם יש סוגים שונים של רג, פה יש כמה תיאורים, אבל הרג הנאיבי בעצם הדרך המקובלת היום להשתמש בה הוא וקטורי. בעצם אנחנו לוקחים מסמכים, אנחנו הופכים אותם לוקטורים בעצם בצורה סמנטית, וכל וקטור כזה נשמר בדאטאבייס, שאנחנו עושים חיפוש, אנחנו מחפשים איזה מסמך הכי דומה או איזה מסמכים הכי דומים לשאלה שלכם, ואנחנו מוציאים את המסמכים האלה ונותנים את זה כחלק מהשאילתה למודל, והוא עונה תשובה. מה הבעיה בזה, אתם שואלים? אז כמו שמתואר פה בשקופית, זה משתמש בהרבה אסימונים למסמכים שלא רלוונטיים תמיד. בעצם אנחנו מתבססים רק על, אה, על חיפוש סמנטי. יכול להיות שאתם תשאלו שאלה, והשאלה שלכם לא תהיה בכלל רלוונטית. המסמך שתוציאו לא יהיה רלוונטי בכלל לשאלה שלכם, ואנחנו נשתמש בזה באסימונים כדי לייצר שאילתה. אין קשרים בין המסמכים, כמו שראינו בשקופיות הקודמות, בגרף יש איזשהו קשר בין שתי נקודות. אם נתייחס רגע לצורה הנאיבית, או לרוב האפשרויות היום שאנשים משתמשים ברג, אין קשר בין המסמכים, וגם אם נתייחס רגע לעוד כלי שהם משתמשים בו בגרף, וקשה לייצר אותו, או אפשר לייצר אותו, אבל הוא מאבד את הקונטקסט בין זיכרונות, זה עניין של זיכרון. אם אנחנו רוצים שהמודל שלנו ישתמש איזשהו דאטאבייס שיש לו זיכרון, אנחנו רוצים שהוא יכיל קשרים בין הזיכרונות, ואנחנו לא יכולים לעשות את זה. כל הדבר הזה מייצר לנו תשובה פחות מדויקת, ואנחנו מקבלים תשובות שהן פחות רלוונטיות למה שאנחנו מחפשים. ובעצם לדאטאבייסים הנאיביים, או בעצם הוקטור דאטאבייס, יש תקרת זכוכית, ששאלות מורכבות הוא לא יודע לענות עליהן. אם תסתכלו היום בצ'אט GPT, כשאתם מחפשים שאלה, הוא הולך ומחפש באינטרנט, הוא מוציא את העמודים שרלוונטיים, או כאילו האתרי אינטרנט שרלוונטיים לשאלה שלכם, וזה בעצם, ככה הוא עושה את זה עם וקטור, הוא מחפש איזה עמודים רלוונטיים, הוא מוציא אותם והוא נותן אותם למודל, וככה הוא יכול לענות לכם על השאלה עם מידע שהוא רלוונטי להיום. אה, אוקיי. אז אתה יכול לעבור שקופית, דן. סליחה. טוב, אז בעצם בכל השיטות, אבל בעצם מה שאנחנו עושים עם רג, אנחנו נותנים איזושהי שאילתה, אנחנו שואלים איזושהי שאלה את המערכת שלנו, אנחנו באמצעים מתוחכמים מוציאים מידע רלוונטי מהגרף או מהדאטאבייס, זה, כמו שתיארתי קודם, וקטור יכול להיות פשוט חיפוש סמנטי, בגרף יש כל מיני שיטות, אנחנו יכולים לחפש בהתחלה נקודות סמנטיות ולטייל על הגרף ולהוציא מידע שלאו דווקא מקושר בצורה סמנטית. אנחנו יכולים לייצר סייפר, שזה השאילתות שמשתמשים בהם בגרף, ולהוציא את המידע מהגרף. ואנחנו מוציאים את המידע, אנחנו עושים איתור מידע או שליפת זיכרון. באותה דרך אנחנו שולפים זיכרונות. בעצם תחשבו על זה שאנחנו מתקשרים עם
עם המודל, אתם מדברים עם ChatGPT או קלוד או איזה מודל שלא תבחרו, אה, ותוך כדי השיחה הוא שומר נקודות עניין שחשובות לכם. בין הנקודות עניין האלה הוא יכול לקשר אה, באמצעות עובדות מסוימות, ולעובדות האלה יש רלוונטיות לאיך הוא עונה לכם אחרי זה, איך הוא מתייחס לזיכרונות האלה בתשובה שהוא מייצר לכם בעתיד. אוקיי, דן. אה, אוקיי, אז בעצם אם נדבר רגע על גרף רג לעומת וקטור רג, בעצם אולי כאילו שלב אחד אחרי שהוצאנו את המידע, אנחנו שולפים את המידע מגרף, אם זה עבור שליפת זיכרון או איתור מידע, אנחנו נותנים את השאילתה למודל עם הזיכרון שהוא הוציא ועם המידע הרלוונטי לשאלה שהוצאנו מהגרף, והמודל מייצר לנו תשובה שיש לה רפרנס עם קונטקסט, גם למידע שעליו אנחנו שואלים וגם לאולי פעולות עבר שאנחנו רוצים שהוא יתייחס אליהן בתשובה שהוא נותן לנו כרגע. אוקיי, אז אחרי שהבנו בעצם מה זה גרף רג באופן כללי, אה, ואולי מה זה רג, גרף רג וגרף דאטאבייס באופן כללי, בוא ניגע רגע במושג agent. אז agent הוא איזשהו קומפוננט התוכנה, ש... הכוח שלה מצוי ב-LLM מאחורי הקלעים, הוא יודע לבצע משימות בצורה אוטונומית, אנחנו לא צריכים כל פעם לבקש ממנו את אותה משימה, הוא יודע לקבל איזשהו input, לבצע משימה ולייצר לנו output קבוע, או לפחות ה-output הוא אנחנו יודעים מה האפשרויות של ה-output שהוא יודע לייצר, ובדרך הוא יודע להשתמש בכל מיני פעולות, יש לו אפשרות לעשות עיבוד, הוא יודע להשתמש בטולים, אני לא יודע אם שמעתם על MCP, אבל הוא יודע אה, לקחת כלים מסוימים שעוזרים לו לייצר את התשובה בסוף. אבל ברמה הקונספטואלית, יש לנו איזשהו קומפוננט התוכנה שמקבלת input ויודעת לבצע משימה או ממוקדת משימה באמצעות LLM. והתוצאה מוכוונת מטרה. בעצם הוא יודע, במקרה שלנו אנחנו נראה, הוא יודע לייצר SQL query משאילתה של משתמש. וכל מה שנותן לו את האפשרות לענות על זה עומד מאחורי הקלעים. אז בעצם מה הזיכרון מאחורי הקלעים של האג'נט, לפחות שלנו, שאנחנו נראה, יש אפשרויות שונות לממש את זה באופן כללי, אבל אנחנו נראה שכאילו בדוגמה שאנחנו נראה בהמשך, אנחנו נראה שיש לו איזשהו זיכרון לשיחות עבר, הוא שומר את השיחות או השאלות ששאלתי בעבר ומה מעניין אותי, אה, מייצר איזושהי פרסונליזציה. הוא יודע מי אני, מה ה-ID שלי, אולי מה הגיל שלי. כשפעם הבאה אני אתייחס למקום שאני עובד בו, הוא ידע איפה המקום שאני עובד בו, ואני לא צריך כל פעם להזכיר לו את הדברים מחדש. אה, והשלב האחרון, שהוא באמת ממש חשוב, זה, כמו שאמרנו, הוא אמור לבצע משימה. וכמו שכולנו מכירים LLM, לפעמים הוא לא מצליח לייצר משימה, או הוא לא מצליח לבצע את המשימה שביקשנו ממנו, ואנחנו רוצים שהוא יבין מה הייתה הבעיה ולא ייתקע באותה בעיה פעם אחר פעם. אז אנחנו נותנים לו את הזיכרון ש, שמסביר לו איזה פעולה הוא עשה, מה היה הארור שהוא קיבל, ואולי ממה הוא צריך להימנע בפעם הבאה, או מה הוא הצליח. אוקיי, אז בעצם איך אנחנו מימשנו את זה באפליקציה שאנחנו נראה בהמשך. האפליקציה שאנחנו נראה בהמשך נקראת Query Weaver. המשימה שלה זה לקבל טקסט ולייצר SQL, ואולי גם בהמשך להריץ אותו מול הדאטאבייס שלכם. אה, ואנחנו נתנו לו שתי טולים. טול אחד, להוציא מידע מהגרף, שזה הסכמה. בעצם איך הסכמה של הדאטאבייס הרציונלי, בעצם הטבלאות והעמודות, נראה מאחורי הקלעים, וזיכרונות. בעצם, כמו שראינו, כשאנחנו שואלים שאלה, האג'נט שלנו פונה
לסכמה retrieval, שזה למאגר מידע שהוא גרף, ולממורי retrieval שהוא גם מאגר מידע בצורת גרף, ואת האינפוט שהוא קיבל מהמשתמש, ושני האוטפוטים של הממורי והסכמות, הוא מעביר ל-LLM שמייצר לנו את ה-SQL query, אה, שאמור לענות על השאלה של המשתמש. אוקיי, אז בעצם קצת איך זה נראה בגרף. אה, מה שאתם רואים פה זה תמונה אה, של ה-UI שלנו. בעצם לפלקור DB נותן את האפשרות להסתכל על גרף. גרף יש לו איזושהי תצוגה ויזואלית. כמו שראינו בהתחלה, יש לו צמתים וקשתות, ואנחנו יכולים לראות פה את הצמתים והקשתות של המימוש של הזיכרון. אה, יש פה סוגים שונים של נודס, בעצם לכל נוד יש לייבל, יש נוד מסוג entity, נוד מסוג episode ונוד מסוג query. ביניהם מקושרים ב-relationships שונים, כמו שאתם יכולים לראות, והדבר המעניין פה זה שהסוגים שונים של הזיכרונות שדיברנו קודם, אנחנו יכולים למדל אותם לצורה של גרף ולחבר אותם אה, באותה צורה שאותה אנחנו רוצים לתת אפשרות ל-LLM בהמשך. במקרה הזה אנחנו יכולים לראות שלדאטאבייס, הרי לכל יוזר יכול להיות כמה דאטאבייסים, לפחות זה המימוש שלנו, מחוברים שתי נודס מסוג query. הוא ביצע שתי queryים, query אחד הצליח, query אחד נכשל. על גבי הנקודות האלה, אני אולי אגע בזה בשלב הדמו, אני אראה לכם איך זה נראה ב-UI. שמור גם מה ה-error ואולי גם מה היה ההצלחה. כדי שבפעם הבאה ששאילתה דומה תגיע, אנחנו נדע להגיד לו, אל תטעה באותה טעות, תנסה דרך אחרת. באותו גרף אנחנו שומרים גם entities מסוגים שונים, נגיד entity מסוג היוזר, שבו אנחנו שומרים summary על היוזר, והוא מכיל את כל הפרסונליזציה, וקשרים לכל מיני שאילתות שהוא ביצע בעבר. במקרה הזה אפיסודיקס זה כל אינטראקציה שיש לנו עם המודל, בעצם כל שיח שאנחנו מבצעים איתו, ואנחנו שומרים את זה לטובת העובדה שאנחנו רוצים שיהיה איזשהו conversation memory. בעצם אתם תמשיכו את השיחה יום אחרי, הוא ידע לשלוף את השיחה הרלוונטית ולענות לכם אה, עם קונטקסט למה שהיה בעבר. אוקיי, אה, ארכיטקטורה קצרה על איך אנחנו שומרים את הזיכרונות, או את ה-memory implementation, בעצם כששיחה נגמרת, אנחנו שומרים אותה, את אה, שלושת הנקודות הרלוונטיות, אנחנו עושים לה איזשהו רפרייזינג ומשתמשים בפרמורק שנקרא גרפיטי שעוזר לנו לשמור זיכרונות, בעצם הוא פרמורק שיושב על פלקור DB ועושה עיבוד לשיחה ושומר entities ו-relationships ו-facts בעצם על השיחה הרלוונטית. אנחנו לוקחים את השיחה שנגמרה ואנחנו מעדכנים את ה-user profile וכל query שבוצע, אם הוא הצליח או לא הצליח, אנחנו שומרים אותו גם בגרף. באותו אופן, כשאנחנו רוצים להוציא מידע מהגרף, אנחנו הולכים, מוציאים את ה-user profile, או לפחות שולפים את ה-user profile, שולפים את הזיכרונות שהכי רלוונטיות לשאלה של המשתמש, ואת הקשרים בעצם שקשורים לזיכרונות האלה, את הקווירים הרלוונטיים, או הקווירים הכי דומים לשאלה של המשתמש, שקשורים לדאטאבייס שהוא מפעיל כרגע. גל, עלתה פה שאלה שאני חושב שהיא פשוט בעצם רלוונטית שלא נחכה איתה עד סוף ההדגמה שלך. השאלה היא, כן, האם יכול להיות memory לארגון או קבוצה ולא רק למשתמש ספציפי? חד משמעית. אז אה, זה ברמת גם האג'נט. כאילו בעצם אמרנו שיש עכשיו agent, יכול להיות לנו flow של agentים, יש לנו מערכת של זיכרון שכולל כל אחד מהאג'נטים שלנו, יש לו זיכרון שהוא קשור ליוזר או לקבוצה.
בעצם כל הוא באוריינטציה למה שאנחנו רוצים שהמערכת שלנו תייצר. אם אנחנו רוצים שהמערכת שלנו יהיה לה זיכרון לאורגניזיישן, בעצם לקבוצה של אנשים שעובדת, ואנחנו רוצים שהזיכרונות האלה ית- יתעדכנו בכל פעם שאחד מהיוזרים מבצע שאלה, אחד מהיוזרים ב... אה, באורגניזציה, אנחנו יכולים לעדכן אותו. חלק מהיופי בזה שאנחנו עובדים עם גרף, אנחנו יכולים לייצר את הקשרים האלה לאורגניזיישן, ובהתאם אנחנו יכולים לשלוף את המידע שקשור לאורגניזיישן ולתת אותו ל-LLM. אבל מאחורי הקלעים, בעצם בשאלה הזאת, חשוב להבין שהכל באוריינטציה למה שאנחנו רוצים שהמערכת שלנו תבצע. והמחשבה מאחורי memory זה מה אנחנו רוצים איך אנחנו מתייחסים למערכת הזאת over time, מה אנחנו רוצים לתת לה את הכלים בהמשך, מה אנחנו רוצים שהיא תלמד מפעולה לפעולה, ומי אנחנו רוצים שיעדכן אותה. וכל השאלות האלה הן שאלות שאנחנו צריכים לחשוב עליהן לפני שאנחנו באים לממש. וזה תלוי אפליקציה, בוא נגיד את זה. מקווה בסדר. שעניתי למשתמש או כן, אם יש לצופה. שאלת פולו, בכיף תשימו את זה ב-Q&A ונגיע להכל. כן. אה, בוא, אתה רוצה גל שאולי הלכה למעשה? אה, כן, בוא נראה איך זה עובד. אה, תן לי לשתף. אה, בוא נצא בומרים ונראה איך עושים את זה. אתה רואה? אוקיי. אז בעצם מה שאנחנו רואים עכשיו זה ה-Query Weaver שלנו, זה אפליקציה שמתקשרת עם הדאטאבייס. בעצם אנחנו אה, פיתחנו את האפליקציה הזאת, היא fully open source, אפשר ללכת לגיטהאב, בבקשה תתנו לנו כוכב ותעזרו לנו לתמוך בה, אבל האפליקציה הזאת בעצם בהינתן שאלה, ממירה את השאלה ל-SQL query ומתקשרת עם דאטאבייס רציונלי. אה, בעצם מאחורי הקלעים יש איזשהו דמו שנקרא CRM ומקושרת לטבלאות. זה תצוגה של הטבלאות שלנו, בעצם יש לנו סוגים שונים של טבלאות ועמודות, בעצם אם נסתכל יש לנו פה users, אנחנו יכולים לראות את העמודות השונות ואיזה סוג עמודה, ואולי לחשוב על קוראים מעניינים, אה, וזה בעצם איזשהו צ'טבוט שאנחנו בנינו כדי לתקשר עם הדאטאבייס, או להביא מידע רלוונטי. אה, לצורך העניין אנחנו יכולים לשאול כל מיני שאלות כמו היי, what's my name? מה שכן, אנחנו צריכים לזכור שהמטרה מאחורי הקלעים זה לתקשר עם הדאטאבייס, ומאחורי הקלעים גם יש הגנות. אז אנחנו לא יכולים לשאול שאלה כמו What's my name, בגלל שזה לא רלוונטי לדאטאבייס. אה, אבל אם אנחנו רוצים לשאול שאלות אולי קצת יותר מתוחכמות, אז בואו נחשוב על זה. Tell me about all the tasks in database. אוקיי, אז עכשיו אני שואל אותו שאלה שקשורה למשהו שיש בדאטאבייס. המודל הולך ומשתמש בשאלה הזאת, משתמש במידע שקיים אצלו על הסכמות, מייצר שאילתת SQL, מבצע אותה מול הדאטאבייס ומביא לנו איזושהי טבלה. בסוף הוא נותן לנו גם איזשהו סיכום, שאולי אנחנו יכולים להשתמש. אבל בואו נחשוב על אולי שאלה קצת יותר, אולי קצת יותר מורכבת שמערבת זיכרון, כמו Please create a monthly report about my tasks over July 2025. אוקיי, עכשיו שימו לב שהמודל לא בטוח יודע מה התאריך היום. כאילו אנחנו יכולים לספק לו את זה, אבל פה ספציפית סיפקנו לו את זה.
ואני רואה שהוא לא סינן את הטסקים שלי. אה, בואו נראה רגע. אוקיי, רגע, בואו ננסה לעשות את זה שוב. אה, Please create a monthly report, but only tasks. מסתבר שהוא יודע מי אני, אז זה קצת בעיה, אבל באופן כללי, האופציה שהוא יכול לענות על המשימות שלי, זה רק אם הוא יודע מי אני מייצג בתוך הדאטאבייס ולהשתמש בזה בשאילתה, אה, וכך הוא יכול להוציא את המידע. אה, בואו ננסה לשאול שאילתה כזאת. אה, Can you generate the report that I asked last time for August? בואו רק נבהיר שאחרי שעשיתי reset לאפליקציה, אין זיכרון לטווח קצר, בעצם אני לא נותן לו את השרשור של השיחות. ונקווה שהוא יזכור מה היה הבקשה שלי פעם אחרונה, יוציא את השיחה ויענה עליה שוב, מדהים, עם וריאציה לאוגוסט. אוקיי, זה איזושהי דוגמה לזיכרון. בואו ננסה לראות איך זה נראה בדאטאבייס שלנו. בעצם זה ה-UI של הדאטאבייס שלנו, אפשר גם להתחבר אחרי שאתם כאילו, כל משתמש שמשתמש בפלקור, שמשתמש עם דוקר, יכול לראות את ה-UI. זו דוגמה לדאטאבייס של ה-CRM, וזו דוגמה לאימפלמנטציה של הסכמה. בעצם יש לנו פה טבלאות, טבלאות מכילות name, description ו-embedding, אז בעצם ה-embeddings עוזרים לנו לעשות את הקשר הסמנטי, או לחפש דברים סמנטיים. ויש לנו עמודות. העמודות מתקשרות בין עמודות, וככה אנחנו יכולים להוציא את הקשר בין טבלאות, ולכל עמודה יש את התיאור שלה. אם אנחנו נרצה לטייל עליה, אנחנו נוכל לעשות אותה. בואו נראה איזושהי דוגמה לממורי. אה, אוקיי, זה דוגמה לממורי שיוזר ישתמש, אז בעצם יש לו איזשהו דאטאבייס, יש איזו שאילתה שהוא שאל את הדאטאבייס, show me uh, the top paying customers, השאילתה נכשלה, זה הקשר שיש לנו בין השאילתה לדאטאבייס, אה, ואנחנו יכולים לראות את הארור. עכשיו הארור הזה חשוף גם למודל, התאריך שלו גם חשוף למודל, וגם השאילתה שהוא ייצר. וככה בפעם הבאה שהיא תישאל אותה שאלה, הוא לא, או לפחות ינסה להימנע מאותה שאילתה שנכשלה. חוץ מזה יש פה מידע אה, כללי שקשור למשתמש, אה, ומאפשר למודל לענות תשובות יותר טובות. שני הקומפוננטות האלה, שני הדאטאבייסים האלה שאנחנו שומרים, גם הדאטאבייס הזה של הממורי וגם הדאטאבייס אה, של ה-CRM, אלה הנקודות שנגענו בהן קודם, כשדיברנו על ה, בעצם המידע שאותו אנחנו רוצים למדל כגרף, והממורי שאותו אנחנו משתמשים בגרף. את שניהם אנחנו מוציאים, ואנחנו נותנים למודל כחלק מהשאלה שאנחנו שואלים. אני יכול להמשיך עם עוד שאלות, בואו ננסה עוד איזושהי שאלה. אה, which one of them has high priority? אה, עכשיו הוא יציין רק משימות עם high priority. בוא נגיד לו which task is due on a day before my birthday. אוקיי. ובמקרה הזה הוא אומר לי, אוקיי, אני לא יודע מי אתה. ומה יום הולדת שלך. אני אגיד לו, my username is salesrep1, אני מכיר את הדאטאבייס, and my birthday is on something. בוא נזכור שזה רק דמו, אבל באופן כללי אני נותן לו איזשהו מידע עליי, כדי שהוא יוכל לבצע את השאילתה.
עכשיו הוא ביצע את השאילתה, אבל בואו כאילו נבדוק האם זה עובד בראייה לזמן חור, רק נשים לב שזה באמת היי, זה קשור לתאריך של היום הולדת שנתתי לו, והוא ידע לייצר את התשובה. אה, אוקיי, אז בואו נשאל את השאלה הזאת שוב. Um, tell me how many days are between all of my tasks, due date and my birthday. עכשיו אנחנו רוצים שהוא ירכיב איזושהי חיסור בין התאריכים, ומדהים, כי יש גם משימות שהן בסימן שלילי, אבל זה באמת התשובה שאני מצפה לקבל. הוא ייצר את השאילתה, הוא זכר מה התאריך לידה שלי, מי אני, וידע לתת לי איזשהו סיכום. אה, פחות או יותר, אלה הדוגמאות שאני כאילו נתתי. אם אתם רוצים לשאול שאלות ואתם רוצים שאני אריץ אותם, אתם מוזמנים לעשות את זה ב-Q&A. אבל מה שהיה חשוב לי להעביר לכם זה ש... אפשר לשאול פה כל שאלה שקשורה לדאטאבייס, אנחנו יכולים לחשוב על שאלות ביחד שקשורות לטבלאות. הוא יודע לפענח אותם ל-SQL ולהריץ אותם אל מול הדאטאבייס שיושב במקרה הזה בפוסטגרס. וזה אופן סורס, הם יכולים להשתמש בזה, זה ה-URL. אני בטוח שכאילו יכול להיות שעדיין נפרסם לכם את זה אחר כך, או אם לא אתם יכולים לשלוח לי מייל. וזהו. אוקיי. מאוד. אני חושב גם, גל, בשבוע שעבר היינו באיזושהי שיחה עם חברה שבעצם כותבת איזשהו ריפורט על כל עולם הגרף דאטאבייסס, והוא שאל אותנו בעצם על הנושא של סקייל, וחלק מהתשובה שאנחנו נתנו זה בסופו של דבר אנחנו מחזיקים ב-Query Weaver סוג של knowledge graph אבל של הסכמות, והוא שאל אותי אבל מה קורה למשל כשהדאטה בתוך הדאטאבייס משתנה. אז אני חושב שיש כאן איזה חידוד שצריך לעשות. הסכמות לא נוטות להשתנות, אלא הדאטה נוטה להשתנות. אז בסופו של דבר, לשאלה, נקרא לי לשאלת העל שלו, האם הסולושן הזה הוא סקיילבילי? התשובה היא כן. כן, ספציפית, אנחנו מדברים ספציפית על הסולושן שלנו עכשיו, ל-Text to SQL. בעצם, אם אני אגע במה שאמרת, אז אנחנו לא שומרים את הדאטה של המשתמש, או את הטבלאות של המשתמש. אה, אני רואה אותנו, כן, כן, אני איתך. אני פשוט שם את השאלות שאנשים שואלים. כן, אני רואה את זה מרצד. אה, אז בעצם אנחנו לא שומרים את המידע של המשתמש או את הטבלאות עצמה, אנחנו שומרים רק את המבנה שלהם. אבל גם אם המבנה שלהם משתנה בעתיד, וזה יכול לקרות, אנחנו יכולים לבנות איזשהו מכניזם לגרף שלנו שמעדכן את הגרף. בעצם אם מחר נוספת עמודה, אנחנו מוסיפים אותה לגרף. אם משתנה עמודה, אנחנו משנים אותה בגרף. ויש טכניקות של רפרשינג לדאטאבייס. וזה נכון גם אם אנחנו שומרים את המידע של המשתמש, כי יכול להיות שהמידע הוא דינמי ואנחנו רוצים לשנות אותו בתוך הגרף. מה שיפה בגרף זה שאנחנו יכולים לשנות אותו בלי לגרום, בלי הרבה עבודה, אנחנו פשוט משנים את הנוד או את הפרופרטיז בתוך הנוד. מעולה, אז אתם מוזמנים להשאיר לנו שאלות בתוך ה-Q&A ואני פשוט אשים אותם כאן. פשוט מניסיון עבר לא כל האנשים באמת רואים את המסך שלנו, חלקם שומעים, אז אני גם אקרא את השאלות. השאלה היא איך מונעים מצב של קונטקסט ענק כאשר יש היסטוריה גדולה של שאילתות קשורות. אוקיי, אז זה באמת בעיה, וזה כאילו ממש נוגע לעניין של הגרף לעומת וקטור. בעצם, אם אנחנו מתייחסים לנקודה הזאת שיש לנו קונטקסט מוגבל, ואנחנו לא יכולים להכניס לו את כל המידע שיש לנו, כאילו אנחנו יכולים להכניס לו היסטוריה ספציפית. אנחנו חייבים לזקק את זה להיסטוריה מדויקת לשאלה של המשתמש. וכשזה נוגע בעניין הזה, אז ההיסטוריה של השאילתות היא צריכה להיות, אנחנו צריכים איכשהו לבחור את הנקודות בהיסטוריה שרלוונטיות לשאלה של המשתמש. עכשיו, אם אנחנו נלך לדאטאבייס הנאיבי, בעצם לווקטור דאטאבייס,
אנחנו נוכל להוציא את ה-X הכי דומים, אבל יכול להיות שבתוך ה-X הכי דומים אין את ההיסטוריה שאנחנו מחפשים, או אין אפילו קשר בין ההיסטוריה. אבל אם אנחנו נגיע לגרף ונמדל את ההיסטוריה בצורה כזאת של קשרים ועובדות ישויות ועובדות בין הישויות, אנחנו נוכל להוציא את הקטעי טקסט או השיחות הכי רלוונטיות לשאלה של המשתמש, בהינתן זה שיש לנו את הקשר שמחזיק את מה שהמשתמש שאל. והיופי בעבודה מול גרף זה שאנחנו יכולים לשמור את המידע גם כקשר וגם אה, גם כצומת. ואם אנחנו נשתמש בכלים האלה כדי להוציא מידע יותר נכון, אנחנו לא נגיע למצב שהקונטקסט ענק. אלא אנחנו נוכל תמיד לנצל את הקונטקסט בצורה יותר אופטימלית. וזה בעצם מה שאנחנו מנסים לעשות עם גרף. מעולה גל. רק חשוב רגע להבהיר, תמיד יהיה בעיה של קונטקסט. אם היינו יכולים לתת את הכל, היינו נותנים את הכל, כן? אבל גם אנחנו כן. רוצים להימנע מלהגיע למגבלה של הקונטקסט, כי אנחנו יודעים, וזה דבר ידוע, שככל שאנחנו מעלים את מספר הטוקנים, ככל שאנחנו מגיעים למצב של ניצול כל הקונטקסט, איכות התשובה שלנו יורדת. אז אנחנו רוצים להיות מדויקים במידע שאנחנו מוציאים, וגרף נותן לנו את האפשרות הזאת. כן. גל, אני פשוט לא רואה שיש עוד שאלות, אז אני אוקיי. חושב שגם אם יש איזה שהן שאלות אנחנו נשמח לענות עליהן בפרטי. אני מקווה שזה עזר למישהו, אני מקווה שזה אולי פתח איזה שהם כיוונים לפרויקטים שאתם עובדים עליהם, או איזושהי עזרה להתגבר על איזה שהם בעיות שאתם נתקלים בהם ביום יום. אני יכול להגיד שפשוט מנקודת המבט שלי, ה-proofs of concept והסוגי לקוחות שאנחנו עובדים איתם הם באמת קשת מאוד מאוד רחבה, ואני חושב שברגע שבן אדם מבין איך הוא יכול למדל את המידע שלו כגרף, ואז הוא רואה את הכוח בלתשאל גרף, אני חושב שהרבה מאוד דלתות נפתחות בשלב הזה. אבל באמת רצינו לשתף איתכם את ה-latest and greatest של המחקר שאנחנו עושים ושל היישומים שלנו. כמובן אין כאן שום כוונה למכור שום דבר, פאקור היא גם open source והגרסה החינמית שלה היא ממש good enough לעשות מה שתרצו, אז גם אין כאן שום מימד של לקנות משהו. כן. אני רוצה להגיד עוד משהו. בגדול, יש איזשהו ידע מקדים שצריך לדעת כדי לייצר גרף נכון. כאילו, אפשר להתחיל להתעסק עם זה לאט לאט וללמוד עם הזמן. אה, ואני חושב שההשקעה הזאת מאוד מאוד שווה, כי ברגע שאתה באמת מתחיל לשחות באיך אתה מייצר גרף, הכוח שאתה מקבל מזה הוא הרבה יותר מדאטאבייסים אחרים. וזה אישית הרשים אותי כשהתחלתי להתעסק עם גרפים. אה, ובאופן כללי, אם מישהו מכם צריך עזרה בלייצר גרפים, הוא מוזמן לפנות אליי באופן פרטי, ואני אשמח לעשות את זה, אני נהנה מזה. זה האמת זה שווה הרבה כסף, מה שאתה עכשיו, אז אני הייתי משתמש בזה. מעולה, אני חושב שזה נחמד, אני חושב ברגע שאנחנו גם מסבירים החוצה את מה שאנחנו עושים זה גם עוזר לנו לפחות מהנקודה של המוצר לראות איזה, אם יש לכם איזה שהן הערות על משהו שאולי יכול היה להיות יותר ברור אנחנו מאוד נשמח כדי לדייק את זה. וזהו, אני לא יודע אם, אני חושב שכן עידו כאן ועוד בחור שאני מתנצל שוכח את שמו. אני מקווה שזה היה מה שציפיתם, אנחנו כמובן נשמח לעשות איזשהו פולו-אפ בעקבות מה שראיתם כאן היום, ואני אשתף כמובן את ההקלטה של מה שעשינו כאן היום כדי שכל אחד יוכל לצפות בזה אחר כך, וזהו, מקווים שיהיה לכם אחלה ערב ושלמדתם משהו ושנהנתם. באהבה רבה, טל מוסקוביץ', ונתראה בפעם הבאה. ורק שכחתי להזכיר, אם הנושאים האלה באמת מעניינים אתכם, אז פאקור דיבי אחת לחודש באנגלית עושה וורקשופים כאלה, טיפה יותר מתקדמים הייתי אומר, לפעמים גם טיפה יותר נישתיים, אבל שוב, אם הם נוטים להיות בסגנון של מה שראיתם היום, אנחנו לא ממש אוהבים סליידים ודברים אקדמיים, זה יותר נטו hands on, מה בנינו, איך בנינו ומה זה פותר. והבא בתור אני אשלח בקבוצה שלכם של הוואטסאפ הזמנה את מי שזה מעניין אותו, גם על הנושא של agent memory ואיך מיישמים בעצם agent memory,
על use case אני חושב די מעניין, וגם יהיה סטארט-אפ ישראלי שככה חקר גרף, הגיע לפלקור דיבי, ביסס עליו איזשהו מוצר ודווקא עשו אימפלמנטציה מאוד, לפי דעתי מאוד, מאוד מעניינת, עם use case מאוד מעניין, אז מי שרוצה אני אשלח הזמנה ונתראה. תודה רבה. תודה דן, תודה לכם.